אז מיליון שירים מחכים שם, מושחזים, בלי קרבות ופגזים, מונחים בארגזים, רק לתת להשתחרר, והילד להישאר, כבר חוזר שוב לתנאה, אחרי 20 שנה שעברה זאת מפוחה, בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות שהפחד יתערש בתחים כבדים שלהם, בשמיים שצבעים יקראו את הדברים וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות.